קורה חברים? מה קורה חברים? כאן אני משחק במשחק רומס אוף דום. ראיתי אורח חברית היום. שלום. מגניב. מה צריך לעשות? אוי, יש, יש, מה עושים בזה? מה צריך לעשות אותם? ככה. למה? אוקיי, זה די קל. יאו, תראה. מה זה? נחזור אליכם. יש עוד שנייה. אבל אם חזרנו אליכם שעברנו את זה. אוקיי, אני צריך לקרוץ. כאילו, אוקיי. לא! לא, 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 יש, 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 יש. אוקיי. אוי, עכשיו יש. מה זה? תראו את הרוח. לא, וואה, בלה. יש, מה זה? מה זה? רגע, אני מקבל חיה. קוף, קוף בלי ראש. איזה מגניב! קייבושה! קייבושה! מעכשיו אני קורא לזה קייבושה! מה? קוף בלי ראש, קוף בלי ראש, קוף בלי ראש. קוף בלי ראש, קוף בלי ראש. טוב, קוף, שלא אוריד לך את הראש, למרות שאין לך ראש. יש, קוף בלי ראש, קוף בלי ראש. קבויה! לא, אוי, לא, לא, לא. קוף בלי ראש, קוף בלי ראש, קוף בלי ראש. לא! חבר. טוב, נעצור ונחזור. טוב, חברים, השגנו את זה כמובן, אני יודע מה זה. מה, זה לא חדש? יש, כל הבושה. Thank you.
מה זה פרח חשמלי? מה זה פרח חשמלי? טוב, זה גדול. חברים, תכתבו לי בתגובות אם אתם משחקים את זה. אנחנו משחק. זה עם זה הרבה. משחקים הפרה, אנחנו נגיד עם זה לצערי. אבל אולי, כנראה שיהיה חלק 2, חברים. וזה גמר את הסרטון, מקווה שנהניתם.